רבותיי, נברך. יהי שם אדוני מבורך מעתה ועד, ועד עולם. ברשות בעל הבית, מרנן ורבנן ורבותיי, נברך שאכלנו משלו. אונבן גיפטס מרלס צן לויטה, זקטמן, נברך אלוהינו שאכלנו משלו. ברוך שאכלנו משלו ובטובו חיינו. ונבן גיפטס מרלצן לויטה, זגטמן, ברוך אלוהינו שאכלנו משלו, ובטובו חיינו. ברוך הוא וברוך שמו. ברוך אותו אדוני, אלוהינו מלך עילום, הזון נשוא עילום כולוי בטובוי בחן בחסד וברחמים. O noi sein lechem lechol bosor ki leilam khazdai uf tu voy hagodoy to mid loy khosar lo nu ve al yakhsar lo nu ma zoin leilam va ed ma vur shmoy ki el zon um ומיטיב לכל ומכין מוזין לכל בריאי סוב אשר בורו ברוך התורה די הזון אס הכל. לא ידע לכו, אדינו אלוהינו, אל שהנחלתו לאבויסנו, ארץ חמדותו יבוא ורחובו. ואל שהוצייסונו, אדינו אלוהינו, מיירץ מצרים, ופדיסונו מבייס אבודים. ואל בריסכו, שחוסמתו בבשורנו, ועל תירוסכו, שלימדתונו, ואל חוקי חו, שהועדתונו. ועל חיים חן וחסד שחוי נתנו, ועל אכילס מוזון שעתו זון, ומפרנס אוי סונו תמיד בכל יום, ובכל עש ובכל שואו. ועל הכל אדוני אלוהינו אנחנו מועדים לך, ומבורכים אוי סוך, יסבורך שמחו בפי כל חי, תמיד לא אין לו מבועד, ככו סוב. ואוכלתו ושבותו, וירחתו אשה אדוני אלוהיכו, על אור ארצותיו נוסן לוח. ברוך אתה אדוני על האורץ ועל המוזין. אמן. רחמנו אדוני אלוהינו על ישראל עמך, ועל ירושלים עירך, ועל ציון משכן כבידך, ועל מלכוס בזדוד משיחך. ועל הביס הגדול והקודש, שנקרוא שמחו או לא. אלוהינו, אבינו, רעינו, זוננו, פרנסנו וכלכלנו, והרוויחנו, והרווח לנו, אדוהינו אלוהינו, מהרו מכל סנו. ונועל תצריכנו, אדוני אלוהינו. לא ילידי מתנ"ס בוסר ודום, ולא ילידי אלבוסום. כי אם ליודכו המלאו הפסוכו, הקדושו והערכו, ווש אלוהינו ויש ואלוהינו קולם ועד. עם שבת זק היר. רצה וחליצנו, אדוני אלוהינו, במצווה יישכו, ובמצווה עשיואים השביעי, השבוס הגדול והקדוש הזה. כי יואים זה גדול וקדוש ולפונכו, לשבוס בוי ולנוח בוי, באהבו, כמצווה עשרץ עינכו. וברצוינכו ניח לנו, אדוני אלוהינו, שלא סהי צורו, ויוגוין ואנוכו, ביום מנוחו והראינו אדוני אלוהינו בנחומה סיועי נירךו ובבניין ירושלים מרקודשךו כתוב על הישועויס ובעל הנחומויס. עם ראש חודש עודר טאגה, זקט מנהיר יעלה ויבוא אלוהינו ואלוהי אבותינו יעלה ויבוא ויגיע וירואה וירוצה וישמע ויפוקד וי זוכר זיכרו עינינו ופקדו אבו עיסינו, וזיכרו מושיח בן דוד עבדךו, וזיכרו עין ירושלים עיר קודשךו, וזיכרו כל ישראל לפניכו, לפליטו לתיבו, לחין ולחסד ולרחמים, לחיים ולשלום, ביום ראש החודש הזה. עודר, ביום חג המצויס הזה. עודר, חג השבועות, חג הסוכות, יום הזיכרון הזה. זוכרנו, אדוני אלוהינו, בואי לטייבו, אמן. ופוקדנו, בואי לברוכו, אמן. והואי שיענו, בואי לחיים טועבים. ובדבר ישוע ורחמים, חוס וחוננו, ורחם עולנו, והואי שיענו, כי ילך עיננו, כי אל מלך חנון ורחום אותו. ובני ירושלים, עיר הקודש, במרוב יומנו. ברוך אתה ה' בואי נברך עמו ירושלוים אמן. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך עולם. אוהל אבינו מלכנו אדירנו בוארנו גוי עלינו יוצרנו קדושנו קדוש יעקב. אויינו רואה ישראל המלך הטוב והמיטיב לכל שבכל יום ויום. הוא היטיב, הוא מיטיב, הוא ייטיב לנו, הוא גמלנו, הוא גמלנו, הוא גמלנו, לא עד. לכן ולחסד ולרחמים, ולרווח הצולו והצלחו, ברוחו וישועו, נחומו, פרנסו וחל קולו. ורחמים וחיים ושלום וכל טוב, ומכל טוב לא יילום, אל יחסרנו. רחמון אם לא יכולנו לא אילום ועד, רחמון יסבורך בשמיים ובאורץ, רחמון הוא ישתבח לדויר דוירים, ויספור בונו לו לא עדו לנצח נצוחים, ויסעד בונו לו לא עדו לאילמי אילומים. רחמון יפרנסנו בחובויד, רחמון ישבור על גולוס מעל צווארנו, וייליכנו כממיס לארצנו, רחמון ישלח לנו ברוך המרובו בביס הזה, ועל שולחון זה שאכלנו עולם. אורח המון, הוא ישלח לנו, אסליהו הנביא זכור לטויב. אורח הוא ישלח לנו, אסליהו הנביא זכור לטויב. ויבשר לנו, לנו, ויבשר לנו, לנו, ויבשר לנו. בסוהר אורח המון את בעל הבית הזה, ואת בעלת הבית הזה, ואת כל המסובים כאן. אותנו ואת כל אשר לנו, כמו שנתברכו אבותינו אברהם, יצחק ויעקב. כל, <באכל>, מכל כל, כן יבורך אויסונו כולנו יחד, מברכה של אימו ונוי מרומי. במורוים ילמדו עליהם ועולנו זכות שתהא למשמרת שלום ונשב רוחם מעש עד עיניי וצדוק עם אלוהי אישנו ונמצא חן ושכל טוב בעיני אלוהים ועודום. עם שבת זק מנהיר, הרחמנו ינחילנו יום שכולו שבת ומנוחה לחיי העולמים. עם ראש חודש זק מנהיר, הרחמנו יחדש עלינו את החודש הזה לטובה ולברכה. ונזו בית וונזו פרעות. רם ווכן טאגה, זקמן הרחמנו יזכנו למות המשיח ולחיי העולם הבא. מגדיל ישועות מלכו. עם שבת, עוד רם פייר עוד ראש חודש, זקמן מנהיר. מגדול ישועות מלכו. אנשתת מגדיל.

כי אין מחסר לראי אוב, כפירים ראשו ורועבו, ודורשי אדוני לא יחסרו כל תויב. אוי דולא דינוי כי תויב, כי לאילם לא חסדוי, פויסי יחס יודכו, ומשביע לכל חי רצוין. ברוך הגבר אשר יפתח בדינוי, ואוי או אדוני מי יפתח אוי. נאר הוי סי גם זוקנטי ולוי רוי סי צדיק נזוב וזרוי מבקש לוחם אדוי נוי אויז למו ייתן אדוי נוי יבורך אס ושולוי